ולנשק כימי נוסף, כזה שהשתיקה יפה לו, כך לפחות על פי ממשלות ישראל. רבות ממדינות העולם הבינו בשנים האחרונות שאין להשתמש בנשק להשמדה המונית, גם לא לצורך הרתעה. בישראל הנשק הכימי מוצג בתקשורת בהקשר של סוריה וכל שיח אחר, ביחס לישראל, מושתק. מדיניות העמימות של ישראל שהתחילה מהסוגיה של הנשק הגרעיני הפכה להיות עמימות מאוד מאוד רחבה. יש היום מטריה של עמימות מסביב לנשק גרעיני ומסביב לנשק ביולוגי ומסביב לנשק כימי. ומעבר לכל העמימויות האלה, הגיע הזמן שאנחנו נתחיל לקיים דיון על שאלות שהן שאלות גורליות לנו אזרחים בישראל ולנו אזרחים במזרח התיכון. אני חושב שהאינטרס שלנו לגרום לכך שבסופו של דבר המזרח התיכון יהיה מזרח תיכון חופשי מנשק להשמדה המונית. אך האם מדיניות העמימות עדיין רלוונטית במזרח התיכון שמתחיל להתפרק מנשק כימי? על כך ועל סוגיות נוספות בנושא, שוחחו מומחים בינלאומיים בכנס שהתקיים לאחרונה בתל אביב ובכנסת. The strategic threat of chemical weapons from Syria has been removed. We have now, I think, 98% of the chemical weapons arsenal having been destroyed. Less than a year after the decision to do so. The success of the Syria mission showed that the chemical weapons convention works. It is a successful treaty. צריך לזכור שישנה אמנה בינלאומית שאוסרת על השימוש בנשק כימי. מדינת ישראל חתמה על האמנה הזו, אבל במהלך השנה הקרובה אנחנו נשאר האחרונים, יחד עם צפון קוריאה ומצרים, שלא לאשרר את האמנה הזו. משמעות אישרור האמנה היא התחייבות שלא לייצר או לאגור נשק כימי ולקבל את מנגנוני האכיפה של האמנה. מעבר ליצירת דעת קהל חיובית אודות ישראל, הצטרפות לאמנה יכולה לתרום לישראל בדרכים נוספות. Membership would deliver diplomatic security and economic benefits to Israel. By being a member of the Chemical Weapons Convention, it would have better access to so-called Schedule 2 chemicals, chemicals that are traded widely but do have possibilities in a chemical weapons program. Membership would certainly not cut across any strategic options for Israel for the simple fact that chemical weapons cannot be used anymore. Nobody would ever use chemical weapons. They are taboo. אז האם בכלל לישראל יש נשק כימי? The Israeli foreign ministry official who comes pretty much every year to the annual conference of states parties in the Hague denies that has said to all of us probably privately Israel doesn't have a stockpile. לישראל על פי הערכות יש את כל סוגי הנשק להשמדה המונית, אלא כמובן הערכות. אפשר לומר שהיה שימוש חלקי, כי שימוש בזרחן לבן בשטח מאוכלס נחשב לשימוש בנשק כימי. ישראל עשתה את זה, ישראל הפסיקה לעשות את זה, תודה לאל, או תודה ללחץ בינלאומי. זה לא מספיק שלא עושה שימוש, מספיק שאנחנו לא יודעים אם יש נשק כימי. אנשים שגרים בנס ציונה לא רוצים לדעת אם יש מצבורים של נשק כימי לידם, אני הייתי רוצה לדעת. תיעוד מלא של הדיונים בכנס המומחים ובכנסת ניתן למצוא באתר הטלוויזיה החברתית.